אני מכיר מניסיון אישי מה זה חיים בלי קשר עם העם שלך, עם ההיסטוריה של העם שלך, עם המסורת, חיים בלי זהות, וחיים שאין בהם משמעות. אבל אנחנו רואים שבלי לב זה לא עובד, בלי שנהיה מחוברים אחד לשני, בלי שנבין שאנחנו כותבים סיפור משותף. ואני יודע איזו השפעה אדירה זה עשה עליי, על החיים שלי, על ההשקפות שלי, על הזוגיות שלי, על הכל. ואיפה חיים חיבור? איפה חיים דבק? איפה חיים משהו שהוא חי ומתהווה וגדל וצומח? מה יותר פשוט, מה יותר ברור? אלה הדברים שהחזיקו אותנו 1900 שנה בלי מדינה עד שהגענו הנה. הגענו ואנחנו לא זוכרים למה הגענו בעצם, למה דווקא כאן, מה קרה בדרך הנה. הדברים האלה הם חשובים, יקרים לליבנו, הם המהות שלנו. פרויקט מקסים וחשוב, שילוב של תורה ועבודה, דבר שאנחנו כל כך מאמינים בו. אם אפשר לשלב קצת לימוד גם בעשייה היומיומית, בעיניי זה מקסים, מלמד, מעמיק, חיבור אמיתי לשורשים שלנו. אז מי שיכול שיצטרף. ואני חושב שזה דבר נפלא ללמוד בתוך מקומות העבודה על כל מיני ערכים שקשורים ליהדות, שקשורים לרוחניות, ואני ממליץ בכל פה להצטרף. תהיו מחוברים לזה, זה נותן המון תעצומות לנפש. זה כל כך ריגש אותי שיש דברים כאלה שאפשר לרגע לעצור מתוך כל החומר והעבודה והטירוף, ופתאום לעשות רגע פאוזה קטנה וללכת לעולם אחר, לעולם שהוא קצת יותר רוחני, למלא קצת את הנשמה. אם אין קמח אין תורה, נאמר במקורותינו, ואני אומר איפה שיש קמח, איפה שיש עבודה, פרנסה, צריך גם לתת זמן לתורה, להכיר את מורשת ישראל על כל גווניה, להכיר את היסודות של היהדות, להכיר את התהליכים ההיסטוריים שפקדו אותה, לתת שעה בשבוע במקום העבודה כדי שנשכיל ונדע יותר. אז בואו נחיה את זה. איך מחיים את זה? אפשר במקום העבודה, פשוט לשבת ולדבר. לדבר על איפה אני מתחבר. לנקודה הזו, של המסורת, של היהודי. החברה שלנו צריכה הרבה עבודה שבלב. כדאי לבוא, לשמוע, לנסות, אולי אחרי שתשמע עוד, קדימה.